שוקי! יא מלך, מה הולך אח שלי? אה? אז מה יש לך? אחי, מה זה? איך אני אמור לעבור פה את השלוש שנים הפסיכיות האלה? יואו, יואו, אחי, אל תדאג. גם אני הייתי ככה. אני אקיח את הדקנת, החיים שלך היו טוטים, בוא. דקמה? אחי, אל דבר איתי ג'יבריש עכשיו, נו, אתה יודע שלי בעיות קשב. נו, בדיוק בשביל הדברים האלה דקנת קיים, אחי. דקנת הסטודנטים זה גוף של האוניברסיטה שעוזר לך למצות את הפוטנציאל שלך בלימודים. למשל, הבעיות קשב שיש לך, שאגב, יש כמעט לכולנו, כן? כן. אז... פייתי? בעיות קשב. נכון, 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 נכון. אז יש לך את המרכז לייעוץ לימודי ואבחון לקויות למידה. ששם הם עושים אבחונים לסטודנטים, שיעורי עזר, סדנאות, ייעוץ בבחירת מקצוע, לכאלה שלא סגורים על התואר שבחרו. מאוד מלא, אחי. אשכרה. כן, כן. ורגע, מה עם אחרי התואר? מה עושים? אתה למשל, אתה בשנה ג', אתה עוד רגע בחוץ, אתה יודע בכלל מה אתה הולך לעשות? אח שלי, רק התחלת ואתה חושב על השחרור, אה? אני אישית יחסית סגור על מה אני הולך לעשות. אבל בשביל זה יש לך את המרכז לפיתוח קריירה בדקנה. ששם הם עושים ייעוצים, ממיינים אותך ומכוונים אותך להשתלב בשוק התעסוקה, כך שאין לך מה לדאוג, חביבי. פגז. סלמתק. כן, סלמתקי. יאללה, בוא לך על משהו, אתה בא? יאללה, בוא, אח שלי. למרות שיש לך... או! מעיין! תכיר, מעיין! נעים מאוד, שוקי. מעיין לומדת איתי בפקולטה. מה? בא לך לשבת איתנו לקפה? כן, אבל קצר, כי יש לי עוד חצי שעה פסיכולוג. מה, אז מה? איך תספיקי? זה פה בקמפוס. זה שיעור פסיכולוגי של הדקנט. לאנשים, נגיד, עם חרדות לפני בחינות, או עם כל מיני בעיות אישיות, כאלה. וואלה. וואלה, וואלה. יאללה, אנחנו יושבים לקפה, מה? יאללה. זה ממש מדלקת לך לדבר שני. אהלן. שלום. שלום. אפשר כריך בריאות ופוך קטן? כמה זה? אני. עליי. עשית את הכי גרות ראשונית, מה? חבוד, תודה. תגיד רגע. יש לך חבר. שיט, אחי. תגיד, יש לך איזה 4 שקל? כך. לך למדור סיוע כלכלי של הדקנט, יש להם שם מלגות, הלוואות, מעונות לסטודנטים, כל מה שאתה צריך. אם תהית על עצמך איך תממן את התואר, מסדרו אותך. וואלה. תודה, אחי. תודה רבה. האמת אחלה, קלי כזה, בוא נה, אני לא ידעתי שאפשר להיות מעורב חברתי תוך כדי הקורסים, עוד קבל איזה נקודות זכות, להשפיע על הקהילה, הבנתי שזה אחלה לרזומה גם. ברור. ג'וש. מי זה ג'וש? זה חבר מהקם בארצות הברית, אני שנייה... What's up, ג'וש, my brother from another mother. הוא שואל איך הולך לי פה וזה, והוא גם רוצה להגיע לפה, אז הוא שואל אם הוא מסתדר עם השפה וזה. ברור, תגיד לו שיהיה רגוע, ושיש את מדור קידום הסטודנטים שתומך באוכלוסיות מגוונות עם קשיים, כמו קשיי שפה, קשיים על רקע תרבותי, קשיי נגישות, עם חונכים צמודים, כל מה שצריך, תגיד לו. מה, באנגלית אתה רוצה שאני אגיד את כל זה עכשיו, אה? תבין. ג'וש! Yes, yes, what's up my brother from another mother. Come, I will bring you to the decanat, everything is gonna be awesome. Come, Josh, come. Yes. קליל, נו מה? שלך. לא, סתם, הרגעתי אותו מהשוק של ההתחלה, הכל טוב. לא, רק שלא התעקע לו. לא, איפה? קלטי. שוקי, התחיל המבחן, שוקי! מה? סתם, אח שלי, אתה ביום הראשון, איזה מבחן, מה קורה לך? רואה?